נתבונן גם במה שנוגע למעלת התפילין, מה התועלת שיש לאדם בעולם הזה, כמובן שיש בזה רבדים רבדים של עומק, אבל כמה נקודות שידועות לנו מבין הדברים שהקדוש ברוך הוא גילה לנו בפשט, בסוד. נתבונן גם בהדרכה המעשית להנחת תפילין, במבנה של התפילין, וכמה כללים איך לרכוש את התפילין כדי לא לטעות ולא להיכשל על ידי גורמים שונים שמנסים להטעות, יש כאלה בשוגג, יש במזיד.